שלי אנשים מסרבים, אני צריך לראות כמה אזרחות אנשים מסרבים. עכשיו אני מדבר איתכם, RPG יריות, אני בתוך הדיני נלחם. אני באופן אישי הייתי בשבועיים, מעל 100 ומשהו לוויות, זה לא נתפס, באמת זה... למלחמה מחיר כואב וכבד מאוד. להיות הלום קרב זה לפחד בלילה, זה הסיוטים, הרעשים בראש שלא יוצאים, הפחדים, הכעסים, השנאה העצמית.